Så, så får vi en mission normali. מה אתה עושה? אני לא אוהב את הקצפת של המילקי. מי לא אוהב את הקצפת של המילקי? אם הוא לא אוהב את הקצפת של המילקי הוא כנראה לא אוהב ילדים הוא לא נחמד הוא גם בלח שונא דובים קטנים של פרדה הוא מצחק אותה, פרצות המסק אותה הוא נצמד במעליות, עוקב מוצר בחתונות הוא לא מחזיר את משקפי התלת מימר אוהב את הקצפת של המילקי. מילקי, תשאירו אותו לבד. שטראוס.